בכיף. פרשת שבוע, פרשת וישב. וישב יעקב בארץ יגרו אביו, בארץ כנען. כאן יעקב אבינו מבקש לשבת בשלווה וקופץ עליו רוגזו של יוסף. והוא קוראים לזה רוגז, וזה באמת מצב לא פשוט שהיה פה מכל הכיוונים. אבל הכל זה עילת העילות, סיבת הסיבות, מכל הכיוונים. זה היה כמו שאומרים, מגיע לכולם כל המצב הזה. יוסף הצדיק עם כל המעלה הגדולה שלו חטא פה בחטא של לשון הרע ממש. כן? וזה היה חסרון גדול בשבילו, ובגלל זה הוא חזר בגלגול אצל חוצפית המתורגמן, כמו שמביא בספר הקנה, שהוא חזר בגלגול אצל חוצפית המתורגמן יוסף בגלל שהוא חטא בלשון הרע. ולכן כשהוא נהרג אז הלשון שלו לכרחה אפר, ואז זה הגמרא בקידושין דף למתת, וגם בסוף מסכת חולין אומרת שעל זה יצא אלישע בן אביה לתרבות רעה, אמר הייתכן פשע כל הזמן מדבר בדברי תורה ילחך אפר. אבל זה תיקון הלשון הרע, מה שדיבר יוסף הצדיק על האחים שלו ולא הוכיח אותם לפני זה ולא דיבר. עם כל המחיר שהוא שילם שהוא נמכר וכל הסיפור הזה וכל הצער שהוא עבר, לא עזר הרבה וחזר בגלגול בשביל לתקן את הדבר הזה ספציפית. ויעקב אבינו 22 שנה לא כיבד את אבא שלו, מחוץ מהשנים של 14 שנים בשם ועבר, וגם פה הוא משלם את המחיר של 22 שנה סבל. ועוד כמו שהביא זוהר הקדוש למעלה, שבשעה שהוא אמר לאבא שלו, שאבא שלו והחרד יצחק חרדה גדולה, אומר שאותו רגע שגילה יצחק שגרימו אותו והברכות ניתנו לאדם אחר, נחרד בחרדה גדולה כמו שהיה לו חרדה על גבי המזבח. אז זאת אומרת, בעקיפין אומר הזוהר, יעקב אבינו גרם לאבא שלו חרדה ולכן נענש. מי נענש? נענש יעקב אבינו על הדבר הזה. ובשעה שאמרו לו, הקרן, הקטונת בן חי, אם לא, חרד את אותה חרדה שעשה לאבא שלו. אז ככה שכאילו הכל מסודר מהבחינות האלה, שיוסף צריך לקבל עונש, וגם כן יעקב היה מגיע לו במידה מסוימת, כשברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. ובכל זאת זה דבר שהוא חסרוני ומוגדר, קפץ עליו כרוגזו של יוסף. כן? עכשיו כאן האחים, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא זיו, וקונים שלו שווה היה דומה לו. המדרש רבה פה מביא לנו שהרבה דברים היו דומים יעקב ליוסף. אלה תולדות יעקב יוסף. מה זה אחיו שונאים אותו, גם זה אחיו שנא אותו. ומה זה נולד מעול, אף זה נולד מעול. מאיפה אני יודע שיעקב אבינו נולד מעול? כתוב, איש תם יושב אוהלים. בגמרא במסכת סוטה, בדף ח' עמוד ב' אומרת, מכתם לדוד. מכתם לדוד, מכתו תמה, מלמד שנולד מעול. אז תם מראה השלמות של מה? של נולד מעול. אז יעקב אבינו כתב עליו איש תם, יש תם יושב אוהלים, אז הוא אומר שהוא היה מעול. אבל מה הקשר ליוסף? מאיפה אתה יודע שיוסף נולד מעול? אז אומר אמירי אמת, אומר שזה מה שכתוב, אסף השם את חרפתי. ומצד שני כתוב, כי חרפה היא לנו. יוצא שהעורלה זה עניין של חרפה. עורלה זה חרפה. ולכן כשאומר אסף השם את חרפתי, מלמד שנולד יוסף מעול. פירוש נפלא ביותר. כן? אז אם כן, היה כאן קנאה. הקנאה הזאת גרמה לשנאה, כמו שכותב הרמב"ן, ששנאה שבאה מחמת קנאה אין לה תקנה עולמית. כן, זה בעיה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אבל יש קנאה אחרת, השנאה, שנאה.
כן, שנאה שבאה מחמת קנאה, אין לה תקנה. מה תקנה? תפוס מרחק. אין מה לעשות. אל תחשוב על שלום, אל תחשוב על כיוון אחר. כמו שאומרים, צריך לדעת להשלים עם המצב ולהתרחק. זה הפתרון האמיתי ביותר במקרים כאלה. עכשיו אומר, יוסף היה במידה מסוימת, תקרא לזה בעברית, שהיה תמים. זאת אומרת, הוא רואה שהאחים שלו לכאורה שונאים אותו, ובכל זאת יש לו חלומות, והוא אומר, מי אלה שיכולים לפתור לי חלומות בטוב, ומי החברים שלי? זה האחים. הוא לא הכיר בכך שזה המצב, הוא לא הכיר בכך שהמצב כזה חמור, והוא חשב אחרת, ולכן גם כן הוא לא נזהר והתקדם הלאה. ואז ברגע שהוא הולך, ושלח אותו יעקב אבינו מעמק חברון. מה זה עמק חברון? אומר רש"י, מביא לנו את הגמרא בסוטה, ועמק חברון, ולא חברון בהרייתא, שנאמר, ויעלו בנגב עבד חברון, אלא מעצה עמוקה של אותו צדיק הקבור בחברון. לקיים מה שנאמר באברהם, כי גר יהיה זרעך, ועבדו מינו אותם 400 שנה. כן? אילולי עם ישראל היו יורדים עכשיו, יעקב אבינו היה יורד עם שרשראות של ברזל למצרים. המושג הזה שרשראות של ברזל, כמו שמביא האשלה הקדוש, הכוונה לעניין של האימהות. בלהה, רחל, זלפה ולאה. מה זה אומר? זה אומר שהאבות הקדושים היו מושלמים, האימהות לא היו מושלמות, והיינו צריכים זיכוך בגלל האימהות. וזהו נרמז בעניין הזה, של השרשראות של ברזל. עכשיו, בגלל המחירה, במידה מסוימת, האחים פה סיבחו את העסק. זאת אומרת, מה שיוסף צריך להגיע למצרים, אבל בכל זאת זה קרה בצורה לא נעימה, ובגלל שזה קרה בצורה לא נעימה, אז נוסף לנו גלות על הדבר הזה. כן? זה גמרא אומרת לנו במסכת שבת, בדף י' הגמרא אומרת, ויש שם תוספות, שלעולם לא יפלה אדם בין בין הבנים. למה? שבשביל לקטון את פסים, כן? אמר רבא במחסיה, אמר רב חמא בר גוריא, אמר רב, לעולם אל ישנה אדם בנו בין הבנים, שבשביל משקל שני סלעים, מילת שנתן יעקב ליוסף מטר משאר בניו, נתקנאו בו אחיו ונתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. אומר תוספות במסכת שבת בדף י' נתגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים, אף אגב דה בלאו הכי נגזר ועבדום ועינו אותם 400 שנה, שמה לא היה נגזר עליהם עינוי כל כך, אלא על ידי זה שהאחים מכרו את יוסף, ועל ידי הקנאה והשנאה ביניהם היו צריכים לתקן יותר. ועוד, שהרי 400 שנה התחילו קודם שנולד יצחק 30 שנה. זה שיטה של תוספות, של שיטה של תנאים. זה מחלוקת גדולה במדרש, בפרקת הרבי אליעזר, איך אתה מחשב את החישובים של 400 שנה. יש מי שאומר, מ-30 שנה מלפני לידתו של יצחק, אבל זה לא ברור שזה ככה. אז אומר, יכלנו לצאת ידי חובה, כמו שאומרים, בכל מיני אופנים מסוימים, וזהו. אבל הקדוש ברוך הוא בכוונה עשה את זה, כאן היה כאן מצב חומרה ויתרה בשביל הדבר הזה. כן? היה כאן חסרון בגלל האחים. עכשיו אומר, זה גמרא במסכת שבת דף פ"ט עמוד ב', אמר רבי חמא בר אבא, אמר רבי יוחנן, ראוי היה יעקב אבינו לרד למצרים בשל שלעות של ברזל, אלא שזכותו גרמה לו. אז מצד אחד קוראים לזה זכות אפילו. מה זכות? אם באמת היה שעיבוד קטן, ואם זה היה באמת בצורה יפה, זה הכל היה נראה אחרת. רק בגלל השנאה של האחים והמצב הזה, שרצו להרוג אותו ומחרו אותו, בשביל זה אנחנו משלמים מחיר יקר, והיה שעיבוד קשה מאוד שעלה במחיר ובדמים. למעשה, הריזל מפרש את זה מפורש, נדבר בזה בשאר הכוונות של פסח, ואומר שבגלל מחירת יוסף אנחנו משלמים את המחיר. וזה מובא גם כן על מה שכתוב על משה רבנו, כי שר לראות, כשהוא ראה את הסנה בוער באש, הוא אומר, כי שר לראות. יעקב, כאן אנחנו, בגלל שהאחים מכרו את יוסף, קיימלן,
שמי שמחר עבד, מי שאחר עבד עברי לגוי, צריך לפדות אותו, כונסים אותו, שיפדות אותו עד 10 בדמיו. פי 10 מהמחירה אתה צריך לפדות אותו. כאן חשב משה רבנו שעם ישראל, השבטים הקדושים, פגמו בשם הוויה. שם הוויה כפול 10 זה 260 שנה. אז הוא חשב שהשיבוד צריך להיות 260 שנה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אהיה אשר אהיה, הם פגמו בשם אהיה, שזה כמה זה? 21 כפול 10, זה 210. לא צריך בשביל הדבר הזה של שם הוויה, אלא מספיק שם אהיה. זאת אומרת, וככה מביא רבנו הארי מפורש, שזה הולך על שם אהיה, ו... כן, עכשיו הוא לא כותב שם את המילים של מחירת, באבון מחירת יוסף, הוא אומר באבונותיהם. לא ברור כל כך מה הכוונה, כי הארי זל מסביר שם בעריכות שכל העניין של גלות מצרים זה לתקן 4 דורות שהושחתו, וגם לתקן את ההוצאת זרע והטלה של אדם הראשון ב-130 שנה שנקרא רע, ולכן הוא צריך תיקון. אבל גם יכול להיות שזה הולך על מה שהאחים עשו, כמו שאנחנו רואים כאן מהגמרא בשבת, שזה הוסיף לנו כאן את הטעם של הבעיה הזאת. כן. טוב. זאת אומרת שאנחנו צריכים לתקן את העניין של האימהות. ראשי תיבות ברזל. ברזל ראשי תיבות, כן. ושמים את זה בתקופה. שם לוקחים את זה לחיובי. בתקופה, במים, שמים ברזל בפנים, ואז מותר לשתות את המים. זה זכות של האימהות. שרוצים, משתמשים בזה לזכות. כן. עכשיו, בעצם, מחירת יוסף, כמו שאומר לקמן בפסוקים, כי למחייה שלחן אלוהים לפניכם. יוסף ירד למצרים, היה בזה תיקון גדול. איך היה תיקון גדול? קודם כל, מה שהוא סבל שם 13 שנה, זה סבל עצום, שאולי היה אפשר לדלג עליו כנראה בלי המחירה של יוסף. אבל מה שהוא היה מלך במצרים ואסף את כל הכסף, זה היה דבר חיוני ביותר. כמו שרבנו ארי אומר, שהיה רפח ניצוצים, 288 ניצוצות בערוות הארץ במצרים, שצריך היה לתקן אותו. עם ישראל לקחו על עצמם את התיקון של הרפח. עם ישראל לא יכלו לתקן כל כך הרבה. ולכן בא יוסף לפני זה ואסף את כל הניצוצות על ידי הכסף, על ידי הכסף שהוא אסף במצרים, וזה מה שכתוב, ויצבור יוסף בר גמטריה 202. זאת אומרת, הוא אסף 202 ניצוצות. כמה נשאר? 86. 86, בשביל זה יש את קושי השעיבוד לתקן את זה. והם תוקנו יותר בדבש לפי מערכת רש, עוד ג' מביא, שזה תוקן גם במתן תורה. שלמות התיקון היה במתן תורה של הפעיבה וניצוצות. אבל בגלל שחזרו ועשו את העגל, חזרו הניצוצות בחזרה, ועד היום אנחנו מתעסקים עם התיקון הזה. כן. כן, וזה אומר, רוח אלוהים מרחפת על פני המים. הייתי פעם רבי נחמן מברסלב, מרחפת אותיות מת רפח. זה הרפח ניצוצות שמתו ונשברו, כן? זה גם בשבירת הכלים שבבריאת העולמות. בסדר. ואז בהמשך הפרשה באה ומספרת לנו שיוסף חלם חלומות. הזוהר הקדוש, בהחלט החלומות, כאן יש כאן חלומות, הפרשה מתחילה עם חלומות ומסיימת עם חלומות. היא מסיימת עם החלומות של שר המשקים ושר האופים, ומתחילה עם החלומות של יוסף. החלומות של שר המשקים ושר האופים, לפי דברי זוהר הקדוש, הם היו חלומות מיוחדים. כן? זאת אומרת, היה שם שתי פנים. היה פן לגויים האלה, מה לעשות איתם, שזה ממש פן שולי, שזה יישאר, זה יחיה וזה ימות. אבל היה כאן, כמו שאומר הזוהר הקדוש בעריכות, היה כאן פן ליוסף הצדיק לשמוע נבואות לעם ישראל. בנבואה של שר המשקים הוא ראה נבואה חיובית בשלושה שריגים כנגד אברהם, יצחק ויעקב וכנגד הרבה דברים טובים, ובנבואה של שר האופים ראה את חורבן בית המקדש והגלויות.
זה יסוד גדול שרואים מפה ראיה לדברי הבעל שם טוב הקדוש, הוא לא צריך ראיות. אבל שם טוב הקדוש היה אומר, והאדמו"ר מלובביץ' היה כל הזמן ככה חי על זה, שכל מה שאדם שומע או רואה, חייב להיות לו איזה קשר לזה. זה לא סתם הוא ראה או שמע. כמו שפעם אחת הבעל שם טוב ראה חילול שבת. הוא אומר, הייתכן שאני רואה חילול שבת? למה הקדוש ברוך הוא הביא לי דבר כזה? סימן שיש לי גם חסרון של חילול שבת. ואז הוא בדק את עצמו וראה שמישהו ביזה תמיד חכם והוא לא מחה בו. ובזוהר הקדוש כתוב שתמיד חכם הוא בבחינת שבת. אז זה כמו חילול שבת. לכן הוא ראה. כל מה שאדם רואה או שומע צריך לקחת מזה לקח לעבודת השם ושיש לו קשר ושייכות לזה. זה פלא פלאות. אה? כן, זה ככה אומרים על רשי, כן, בפרשת תצווה. אומר ליבי, אומר לי שזה כמו שהשרות לובשות. כן. אז אותו דבר גם פה, בעניין שלנו, כאן שר המשקים ושר האופים, בהם ספרו לו סיפורים, ספרי סבתא, חי, מת, מה אכפת לו עכשיו? אומר לו, לא, כאן יש פה מסרים שרומזים על הדברים החיוביים ושליליים. לכן אומר שר האופים, אף אני בחלומי, התחיל באף. אבל הזדעזע יוסף ששמע אותו, התחיל מיד בעניין השלילי, ולכן פתר לו גם כן בעניין השלילי. אני לא יודע את הפרטים, כן? קשה לדעת בסיפורים פרטים עד כדי כך. בסדר. כן, צריך מאוד להיזהר מהעניינים האלה, לא פשוט הדבר הזה. כן. ואז... ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך אומרים בשכם, לך ושלחך עליהם, ואומר לו, הנני. אז זה אחר כך שהוא לא חזר, היו מאב מתחתכים ואומר, אני יודע שהם שונאים אותו, ואיך הוא אמר לי, הנני. ויאמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן, ואשיבני דבר. כאן, היה כאן שליחות גדולה. שליחות, אם יש לו כאן שליחות, אז ממילא שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ולא רק ששלוחי מצווה אינם ניזוקים, אז הגמרא אומרת, אחד ישליח חזקה, שענה, נכון? לא אומרת, הרי שעלה על סולם רעוע לעשות שילוח הקן ונפל ואמת. שיהיה חזקה, שענה. אתה לא יכול לעשות דברים שהם הזק במצוי ולסמוך על הניסים. ואם כבר גם סומך על הניסים, זה חסרון גדול מאוד, כן? רגע, לא. תחכה רגע, סליחה. אז אומר לו, אז יש כאן שאלה כאן איך הוא ניזוק. אתה אומר שכיח חזקה. אבל מה, יש לו כאן מצוות לוויה. הרי הם נפרדו במצוות לוויה. וירא את העגלות, כמו שנפרדו בפרשת עגלה ערופה. וממילא יעקב אבינו ליווה אותו. אם יש מצוות לוויה, יש הבטחה שאדם לא ינזק. איך יעקב אבינו ליווה את יוסף ובסוף יוסף הצדיק ניזוק? שאלת השאלות. התירוץ השאלה הזאת יש בספר ישועות יעקב. הוא אומר חידוש גדול. הוא אומר שכל הדין הזה שאומרים של לוויה שגורמת לאדם שמירה, הוא אומר כל זה דווקא כשמלווים אותו למטרה מסוימת למקום פלוני. אבל להיות שיוסף שינה מהשליחות, הוא שלח אותו לדותיים. ואחר כך המלאך אמר לו הם הלכו לשכם, הוא שינה מהשליחות, לכן הוא ניזוק. כן? ולכן הוא אומר פירוש יפה. על פרשת בשלח, אומר הפרשת בשלח, והיא בשלח פרעה את העם, גם לא ניזוק. לא נחמד להגיד את זה. כן, הוא עבר טראומות רציניות, זה לא... החיים שלו לא היו חיים נעימים 13 שנה, זה לא פשוט. מי צריך להיות מלך? אתה רוצה להיות מלך? אני רוצה להיות שר האוצר. מה שכולם יקללו אותך, מה? הכי טוב פה, אל תדאג. כן, אם ככה האוצר יהיה במצב קשה. טוב, הכל טוב, אין יותר טוב כמו שאנחנו עכשיו. הכל טוב. כן, אז אם כן, אומר יוסף הצדיק פה, מה הגענו לזה? יוסף הצדיק פה, אם כן, שינה מהשליחות. אומר אותו דבר גם כן, ראינו אצל פרעה, והיא בשלח פרעה את העם. ולא נחם אליהם דרך ארץ פלישתים. למה? כי בשלח פרעה את העם ליווה אותם, שלא יאמר ברכתם עשתה פירות. כמו שהגמרא אומרת, חז"ל אומרים, למה אם רבקה הייתה עקרה? בגלל שברך אותה לבן ואימה, אחרתנו
עתיי לאלפי רבבה, שלא יאמרו ברכתם עשתה פירות, הברכה שלהם הפכה לחסרון ולקללה. אותו דבר גם פה, שלא יהיה מצב של חסרון מהשליחות של פרעו, שהוא ליווה אותנו, שלא נאמר ההצלחה של הלוויה שלו, שינינו את הדרך. הוא ליווה אותנו על הדרך דרך ארץ פלישתים, שינינו את הדרך בשביל הדבר הזה. כן, עכשיו, כאן יש כאן את שלום אחיך ואת שלום הצאן, ושמה שאל שתי דברים, את, שלום אחיך והצאן, אלא הפירוש הוא, הוא רצה לתת לו אפשרות שיחזיר לו תשובה. יש לנו הלכה בסוף יורה דעה, בהלכות אבלות בסוף, שאסור לבשר בשורות רעות. על זה נאמר, מוציא דיבה, הוא כסיל. זה חסרון גדול ללכת ולספר דברים רעים לבן אדם. עד כדי כך, שמרן לא מתיר אפילו לומר לבן אדם שישב שבעה, אלא אפילו אחד שחייב לשבת שבעה וכדומה, הוא אומר, לא צריך שידע. מוציא דיבה, הוא כסיל. מותר לרמוז, אסור לומר. זה חסרון מסוים, נכון? ואפילו, אז אשכנזים מקלים בזה. אשכנזים אומרים שכבוד המת מותר. או בשביל שיושבו שבעה. ולכן אשכנזים עושים קרוזים. לכן ספרדים היו נגד זה. ואפילו מודעות, אפילו לעשות מודעות, גם לא צריך. זאת אומרת, אדם לא יודעים, לא יודעים. לא מספרים סיפורים שליליים. כן? משתדלים עד כמה שיותר, מוציא דיבה וכסיל. כאן, אם יעקב אבינו, הגמרא מספרת במסכת פסחים דף ד', שרב חייא היה משפחה של רב, והוא עלה מבבל לארץ ישראל, כן? אך שאול הבא מחוץ לארץ, לארץ ישראל, שאל אותו רב חייא, מה שלום אבא שלי? אז הוא אמר לו, עד שתשאל על אבא, עד שאל על אמא. שואל, מה שלום האמא? אומר, עד שאל על האמא, עד שאל על האבא. כן, כנראה יש שם קרונה, שמראים. קיצור, ישב שם שעה אחת, וזהו. כן, שמוע רחוקה. אסור, מותר לרמוז. אומר גם פה, יעקב אבינו רצה שיוסף יכול להחזיר לו תשובה. מה יחזיר לו תשובה? מה אתה מצפה? אם המצב טוב, אז בסדר. אבל אם המצב לא טוב, אז איך אני אגיד לך לא טוב? אז הוא אמר לו, הנה, את שלום אחיך ואת שלום הצאן. אומר, אני אביא לך אפשרות להגיד לי תשובה. שאני שואל שתי שאלות. ואם יש חסרון, אז אתה יכול לרמוז לי. שאתה אומר, שלום אחיך, עד שאתה שואל על אחיך, את שאלה לצון. ואם אתה שואל על הצון, עד שאתה שואל על הצון, שאלה לאחיך. לכן, ככה יעקב אבינו מתעניין בצון הרבה. וראינו את זה כבר, שהחידה מביא לנו בדבש לפי, שכל העניין הזה של הצון של יעקב, היה נשמות גדולות של עם ישראל לעתיד לבוא. לא סתם כבשים בעלמה וכדומה. בסדר? הלאה. אז זה אומר פה, והמצאו איש, והנה טועה בשדה, איש. למעלה ראינו, היה איש אחר, נכון? היה איש אחר שפגש את יעקב אבינו, ומי זה היה? שרו של עשיו, ויאבק איש אמו. פעם אתה מחליט שאיש זה שרו של עשיו, פעם אתה אומר איש זה גבריאל. מה עשה שהיה כך היה? היה אדם, הרב דברי חיים מצאנז, היה אדם של בעל צדקה גדול ביותר, כל יום הוא היה דואג שלא יישאר לו פרוטה אחת בבית. היה מחלק כל הזמן רק צדקות, כל הזמן, התפקיד שלו היה כל היום צדקות. והיה גם מטרים אחרים, זה ממש היה במוטו של החיים שלו. וכשהיה צריך כל מיני פעולות, פידון שבועים, כדומה, שהיה אז באותו דור מאוד חזק, היה מיד הולך ואוסף כספים. אז הוא שמע על איזה יהודי אחד, שהוא ידיד גדול מאוד של איזה עשיר. ואם הוא יבוא איתו, יתרים אותו, זה ייראה הכל אחרת. פנה אליו הדברי חיים ואחרי התפילת שחרית, אמר לו, אני רוצה שתבוא איתי לחבר שלך העשיר להתרים אותו. הוא מיד התחמק ואמר, אני לא יכול, יש לי זה וזה ולא יכול. כן, צור התחמק. אז אמר לו את הפירוש הזה, אמר לו, איך אנחנו יודעים מי זה האיש? פעם שרו של עשיו, פעם גבריאל. אומר, תראה, אם הוא בא לריב איתך, זה שרו של עשיו. אבל אם הוא בא לעזור, זה גבריאל. אומר, אתה לא רוצה לעזור, אז זה חסרון גדול, תראה איפה אתה נמצא. ואז, וישאלו האיש, מה תבקש? ויאמר את אחי אנוכי מבקש, אגיד נא לי איפה הם רואים.
ואז היא, כאן הגמרא דורשת, וזה מחלוקת רשי ורמב"ן, האם הדרשה זה כפשוטו, האם גבריאל אמר את זה ליוסף, או שזה רק דרשה שאנחנו יודעים אותה, אבל יוסף לא הבין והבין דברים פשוטים יותר. אז באמת הרשי אומר כפשוטו. שמעתי אותם אומרים נלכה דות טיינה, אומר רשי, נכלה דתות שימיתוך בהם. ולפי פשוטו, שם מקום, ומקרא יוצא מדי פשוטו. רשי מתחיל מהדרש. למה רשי מתחיל מהדרש? רשי לא מוכן לשמוע שהם הלכו לדות טיינה. הוא שלח אותו אבא שלו לשכם והם הלכו לדות טיינה. רשי לא רוצה לקבל את זה שהם הלכו לדות טיינה. למה? כי הגמרא במסכת סוטה, דף י"ג עמוד ב' אומרת, וכשיוסף, עצמות יוסף, השילו בסב ונצאים, קבעו בשכם. אומרת הגמרא, למה בשכם? משכם גנבו, לשכם נחזיר עבדתו. נכון? גנב אותו משכם, נחזיר עבדתו. אם תאמר שהלכו לדות טיינה, לא נגנב בשכם, אלא נגנב מדות טיינה. מראיה מפה שדות טיינה זה דרשה, זה לא שם מקום, אלא נכלה דתות שימיתוך בהם. עכשיו, אז רשי לומד כפשוטו שהזהיר אותו גבריאל מהמוות. אמר לו, אל תלך לכיוון, חזור הביתה. והוא לא שמע לו, והמשיך. והזוהר הקדוש אומר את זה מפורש, גם כשיטת רשי, ואומר, ואחר כך בפרשה הבאה, מה מזהיר אותו, ככה, אומר, ויקר יוסף את אחיו, ויקירם, ויתנקר עליהם. אומר, מה זה ויתנקר עליהם? בא גבריאל והזהיר אותו. אם אתה עכשיו מתוודע לאחים שלך, הם הורגים אותך. פעם שעברה לא שמעת לי, במחירה. לא שמעת לי, התקדמת הלאה, אמרת לך לא להתקדם. הפעם תלמד לקח, ואז באמת פחד יוסף והתנקר אליהם. אבל אומר, וזה מה שיעקב אבינו אמר, אלוהיכם ואלוהי אביכם, אתן לכם רחמים לפני האיש. הוא הרגיש שהאיש גבריאל משחק פה לרעה, והוא זה שמסכסך ועושה פה שזה. ככה זוהר הקדוש לומד. רגע. אבל הרמב"ן לומד שלא ייתכן שיגידו ליוסף דבר כזה והוא ימשיך הלאה. למה? גבריאל אומר לך לא להתקדם. למה שתתקדם? אלא על כוכך שזה רק דרשה בעלמה. ממש הרמב"ן לוקח את זה בחריפות יתרה. אבל הנה אתה רואה שזה זוהר מפורש. ואתה רואה שרמב"ן, למרות עליו שהוא היה מקובל גדול, כמו שאריזה לא אומר, אתה רואה שאפילו זוהר הוא לא ידע. זאת אומרת, מה שאנחנו יודעים, אפילו המקובלים הקדמונים לא ידעו. שראינו מה טוב חלקנו. כן, מה אתה אומר? נתנו עצה לא טובה? נתנו עצה טובה. הקורא בין שלחת הילדים, את החברים שלו לחפש אותו בצרים. איך יהרגו? לא היה דבר כזה. שבוע הבא, תן לנו שבוע הבא. נכון? לא בפרשה. בואו נתקדם. האחים תופסים אותו, את יוסף, ויראו אותו מרחוק, ובטרם מקרב עליהם התנקטלו אותו להמיתו. כאן הוציאו עליו פסק דין מוות, וצריך להבין עד כמה זה עובד. הם קודם כל אמרו, בואו ונשסה בו את הכלבים. אלו שהכלבים יעשו את העבודה לבד. למה? כי זה מי שמדבר לשון הרע, אז צריך להשליך אותו, ראוי להשליכו לכלבים. ובפנימיות אומרים בספר עמק המלך שהוא יחזור בגלגול של כלב נובח, כן? כיועץ המשפטי, עניינים כאלה, אנשים כאלה חוזרים בגלגולים כאלה של כלבים. כלב נובח. וזהו, ויקרא לה נובח בשמו, לה ראשי תיבות, לשון הרע. לה נובח. מי שמדבר לשון הרע, חוזר בגלגול אצל כלב, כן? שמרחם, לא פשוט. אולי בגלל זה הרבה אנשים מגדלים כלבים, זה סוגי נשמות מסוימות. שמרחם. כן. עוד אומר, רק אין להם נציגות בכנסת עוד. כן, הכלי יקר אומר, לכו ונהרגהו, נראה לפרש שחשבו להולך רכיל. וכל הולך רכיל הוא מדבר בעדינות, כן? הכלי יקר לא אומר שהוא באמת דיבר לשון הרע, אלא חשבו אותו. וכל הולך רכיל גורם שפיכות דמים, כמו שכתוב, אנשי רחל היו בך למען שפוך דם. וגם חז"ל אומרים לשון הרע קטיל תליטאה, הורג שלושה.
אז עניין של לשון הרע זה עניין של הריגה, וזה אומר רוב טרם יקרב עליהם ותנו כאילו אותו להמיתו. ואם הלשון הרע שלו גורם לנו חסרון של הריגות, אז לכן זה חסרון לדבר הזה, ויש כאן דין, הבא להורגך, אשכם להורגו. אומר בטרם יקרב עליהם, לפני שהוא יהרוג אותנו עם הלשון שלו, אנחנו נקדום ונהרוג אותו. וזהו, ועתה לכו ונהרגהו. פירושו מיד, אל תחכו, אם מחכים, אז הוא ידבר, יזמר עוד, ואז זה חסרון גדול. אומר הכלי יקר, והוא פירוש יקר. הסבר למה הם אומרים לדבר הזה. כן. עכשיו, בעצם, יש לנו עוד פירושים למה הוא ככה. יש פירוש בזה, שזה מדין של מורד במלכות. יהודה היה מלך, ויוסף חולם חלומות של מלוכה. מה אכפת לך? בן אדם חולם, מסכן, מה אתה רוצה? אומר בן אדם חולם, אלא מירורי ליבו, ולכן הם כעסו עליו. המלוך תמלוך עלינו, אם משול תמשול בנו. אם בן אדם מסכן, כאילו, מה חלום חלום, מה אתה דן אותו על חלומותיו? אומר לו, לא, אתה, זה מה שאתה שואף. אז יש לך דין מורד במלכות, במלכותו של יהודה. זה ככה, יש פירוש בזה, נראה את זה בעתיד. עוד פירוש יש בזה, זה חנוכת התורה. הרב הגדול חנוכת התורה אומר שדנו אותו מדין רודף, ודנו אותו על שם סופו. היות שעתיד לצאת ממנו, ירובעם בן נבט, שחטא והחטיא את ישראל, וכל עשרת השבטים הלכו לאיבוד, בגלל מי? בגלל ירובעם בן נבט. נכון? לכן, רצו למנוע את זה מראש. והם ידעו את זה. איך הם ידעו את זה? היה חלום. היה חלום שנפתלי חלם, הוא מובא בכמה נוסחאות ובכמה מיני גרסאות. במערות בקומראן מצאו כמה כתבי ידות זהים קצת עם שינויים קלים בחלום הזה. וזה נתפס גם בספר הקנה של רבי נחוניה בן הקנה. שנפתלי חלם חלום שכל האחים עולים לספינה, והולך יוסף והוא הקרבנית של הספינה, והוא מטביע את הספינה עם כל האחים. ואז הוא הלך ושאל את אבא שלו מה החלום הזה, חזר על עצמו כמה פעמים, ואז אמר יעקב שהוא רואה שיוסף בסוף יגרום לאבדון לעם ישראל, וחורבן יהיה בגללו, והוא בכה, אמר הילד הזה שהכי הרבה תליתי בו וכולי, הנה בסוף זה מה שיקרה. זאת אומרת, ידעו כאן את הכיוון שיש פה דברים שליליים שיהיו עם יוסף, כי הרי גם בברכות עם מנשה ואפרים. לכן הם אמרו אפשר למנוע את הצרות מראש. אם רואים ברוח הקודש שירובעם בן נבט הוא הבעיה, אז אומר צריך להרוג את יוסף בצורה כזאת שהוא לא מתחתן עדיין ולא הוליד ילדים, ואז לא יצא ממנו ירובעם בן נבט. נשאלת השאלה, הרי לא דנים את האדם על שם סופו. אומר, בבית דין כן דנים את האדם על שם סופו. כן? למה? כמו שרואים בבן סורר ומורה. בן סורר ומורה סך הכל גנב. תרתימר בשר ויין, והלך גנב ושתה וזה, והוא אומר, דנים אותו השם סופו, שהוא עתיד לסתם את הבריאות, אי כתוב באשר הוא שם. אז המהר"ל הולך בשיטה, אומר שרק הקדוש ברוך הוא באשר הוא שם, אבל בית דינו של הקדוש ברוך הוא, וגם בית דין פה בארץ, דנים את האדם השם סופו. ולכן כאן דנו את יוסף השם סופו. מה? מובן? זה משכנע מאוד, שלכן הם רצו להרוג אותו, כדי למנוע את המצב שלא יהיה פה את ירובעם בן נבט. נכון. יהושע, אבל בכור שורו הדר לא, בכל זאת, זה לא שיבא את המחיר, קשה להגיד את זה. ירובעם בן נבט זה האסון ההיסטורי ליהדות, ועד שווה, ספק אם זה יחזור אי פעם, כמו שאומר עד שיטת רבי עקיבא. עקיבא אומר שעשרת השבטים הלכו ולא יחזרו לעולם. וזו שיטה הכי נראית לעיניים. הכי נראית לעיניים, כמו שתראה את יהודי אתיופיה שהם משבט דן, כמה הם חזרו אחרי 3,000 גלות? כמה חזרו? מתי מעט, מה כבר? רובם התבוללו והלכו. ככה זה בני מנשה שרואים, ככה זה כל מיני עמים ודברים. זה עניין של זמן שהם הלכו לאיבוד. וגם כן יש שם הבעיות של ממזרות וחתנות, כאילו כל ה... כאילו המערכת מה קורה שם, בלי תורה, בלי מצוות, זה לא... הלכו ולא חזרו. מי גרם את כל זה? עשרת השבטים, רוב ישראל, כל זה בגלל ירובעם בן נבט.
היה מצווה גדולה למנוע את זה מראש. זה ככה השבטים ראו את זה בעיני השכל שלהם, ולכן הם דנו אותו להריגה. כן? רבע לאחד דיברנו על זה. טוב, אמרנו שהיה לו אחוזי תמימות בו. הוא לא חשב ששונאים אותו כל כך. כן? הוא חשב שהם... הוא חשב שהם אוהבים אותו. הוא לא חשב שהם שונאים אותו. אחד עוד הפעם. אם היה יודע ששונאים אותו, לא היה מספר להם. נכון. הוא היה לא, הוא היה... הלאה, מה עוד? זה אמר בכל, אמר... כל הרב שאל בן זיכונים, הוא לא נעת בן זיכונים נו, זה ויכונים נו, תמשיך נו, תמשיך, מהר? אמרנו שם, זיכונים, בנו עם אותיות קוף נון וב זה יוצא 156, זה יוסף ועכשיו, בהתחלה כתוב שם, נשאר לנו אותיות זין ונון, זה זין, 57 שזה זין זה הולך להיות, להפרנס בעולם. זכה למצוות. יפה מאוד. יופי. אז זהו. ואז לכן הם... בקיצור, היה פה פסיקה הלכתית כבדה שהבן אדם הזה חייב גזר דין מוות. בסדר, מתקדמים. ואתה לכו ונהרגהו ונשליחו באחד הברות. ואמרנו חיה רעה חלטנו ונראה מה יהיו חלומותיו. חז"ל אומרים... רוח הקודש אומרת ונראה מה יכול למותיו. יש הרבה פעמים אנשים עושים דברים והבת קול באה ואומרת בוא נראה מה יהיה פה. הפוך על הפוך. וישמע ראובן ויצילהו מידם ויאמר לא נקנו נפש. מה זה וישמע ראובן? הסבא תמיד היה מביא את הפירוש שהוא שמע את הבת קול. כן? הוא שמע את הבת קול, כמו הסיפור עם אילפה ורבי יוחנן, שהם הלכו למסחר, ואז שמע בת קול שאומר לאחים, אומרים, בוא נפיל עליהם את הכותל, שעוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. והשני אומר לו, המלאך השני, לא, אחד מהם, אם הוא חוזר, יעלה לגדולה, יהיה ראש ישיבה, אל תפיל עליו את הכותל. אז רבי יוחנן שמע את הבת קול, וברח מהקיר שלא ליפול, ורואה את אילפה שם ממשיך רגיל לשבת, אומר לו, שמעת משהו? אומר לו, כלום. רבי יוחנן חזר מני ראש ישיבה, באילפה חזר רק אחרי שנים אחר המסחר. והיה גאון גדול, כאילו אילפה חזר, לא שכח תלמודו, אמר עלה לתורן ואמר מי שיגיד לו שהוא איזה הלכה שהוא לא יודע, הוא יפיל את עצמו. בקיצור, היה בכלל העניין. טוב, יש לנו פה רוחיים הקדוש אולי? כן, תביא לנו נראה כבר משהו שם. זהו, אז זהו, וישמע ראובן ויצילהו מידם. יש מובא במדרש שראובן, תודה רבה, ראובן הצדיק, הציל את עירו יוסף. ראובן היה צריך הראשון לשמוח אם עושים משהו ליוסף. כי מי שלוקח את הבכורה מראובן, בכור שורה הדר לו, יוסף לקח לו את הבכורה. לא רק שהוא לא שמח ולא עשה לו כלום, אלא הוא הציל אותו מידם, נכון? זה היה פלא פלאות בעניין הזה, וזה מה שאמרה לאה, ראו בן. ראו מה בן בני לבן חמי. בן חמי, שזה עשיו, מכר את הבכורה, ושנא את יעקב על זה. הוא מכר בידיים שלו, והוא שונא אותו. אבל יוסף, ראו בן, לקחו לו בכוח את הבכורה, והוא הציל את יוסף. אבל למה הוא עשה את זה? זה היה פלא הדבר הזה עם ראו בן. פלא פלאות זה היה הפך מהדברים הנכונים. אבל מה? אני כמעט בטוח שכתוב בזוהר בפרשה הקודמת שלכן גם נמחל לו על האבון שבלבל את סואבים כי מגיע לדבר הזה שהוא הציל את יוסף. אבל זה היה לו זכות לדבר הזה. אבל עוד יש שראובן שמח בחלומות של יוסף. כולם התעצבנו והוא שמח. ראובן, למה? הוא חשב שבגלל החטא שלו הוא איבד את החלק מהשבטים. שראובן חשב הוא כבר לא יהיה בין השבטים. לכן כמו שכתוב על יוסף שאל אותה ניסיון עם אשת פוטיפר, אמר לו הקדוש ברוך הוא דיון דיוקנו של אביו, אמר לו אתה רוצה שיהיו כולם חקוקים על, על החושן ואתה לא תהיה, אז זה מנע אותו מלעשות העבירה, נכון? ככה כתוב. אז ממילא גם פה היה חשש על החטא של ראובן, שבגלל זה הוא יאבד את החלק בשבטים,
אומר, לכן כתוב, התורה מספרת לנו, והיו בני יעקב 12, מזה לומדים. אבל בכל זאת, ראובן לא ידע מזה. מי גילה לו את הסוד שהוא בסדר והוא יהיה בין השבטים? יוסף בחלום. מה הוא מספר בחלום? 11 כוכבים, 11 אלומות. אומר, אני בפנים, אז הוא שמח. כולם מתעצבנים והוא שמח. אז לכן, הוקיר לו טובה על החלומות שלו, אז לכן, הוא הציל אותו. הציל אותו מהידיים שלהם. כן? עכשיו כאן, יש כאן שאלה גדולה שהרוחם הקדוש כאן מתקשה בזה. קודם כל, יוסף כאן היה אוהב ומגן על בני השפחות. בני השפחות היו מבוזים, והוא נער את בני בינה ואת בני זלפה נשי אביו, וזה חלק מהעניין שהוא הוציא לשון הרע לאחים שלו, שהם מזלזלים בבני השפחות, נכון? אז אם כן, היו מזלזלים בבני השפחות, למה? והוא נער את בני בינה נשי אביו. יוסף טוען שהשפחות הן לא שפחות, הן נשי אביו. אם אבא שלו התחתן איתם, הם נשים, מה עכשיו לקרוא להם שפחות? מה זה משנה שפעם הם במשפחות? עכשיו הם נשים ממש. אבל יוסף אמר, השבטים האחרים אמרו לו, זה שפחות וזהו, ויש כאן חסרון. וזה אומר, ויוצא יוסף דיבתם רעה אל אביהם. מה זה הדיבה רעה? של בני השפחות הביא לאביהם שהם קוראים, הם לא חוששים לכבוד אבא שלהם, לקרוא לבניו עבדים ולנשים שלו לקרוא להם שפחות. זה חסרון בכיבוד אבא. ככה אומר כאן הכלי הקר. וחשב יוסף שאבא שלהם יתבע את אלבונם. הוא חשב שיעקב יתערב ויפסיק את הזלזול הזה וגם את האלבון שלו. כן? ולכן רצו להרוג אותו. בטרם מקרב עליהם והתנכלו אותו לעמיתו, אמרו מידה כנגד מידה, כמו הוא על ידי הפה שלו חץ שחוט לשונם. זאת אומרת, על ידי הוא בפה שלו הורג אותם ומלכלך עליהם. הם רצו לראות עליהם עליו חץ. ככה אומר המדרש. בטרם מקרב עליהם והתנכלו לעמיתו. איך? או על ידי כלבים או על ידי חץ. רצו לראות בו חץ ולהרוג אותו. למה? וזה מה שכתוב בפסוק גם כן בויחי. ויסתמו בעלי חיצים, שהאחים שלו רצו לזרוק בו חיצים. לכן, וכן, לכן זה היה החסרון. אבל הפסוק אומר על יוסף, יעקב אבינו ממליץ עליו זכות ואומר, ותשב באיתן קשתו. זה נכון שהוא זרק עליהם חיצים ודבר עליהם לשון הרע, אבל הוא עשה את זה ביתר, כי מותר לדבר לשון הרע על בעלי מחלוקת. ביות שהם התחילו במחלוקת, והם הם שזלזלו בבני השפחות, לכן היה מותר לו לדבר עליהם לשון הרע. בסדר? אבל בכל זאת, מותר, בכל זאת זה לא פשוט. יש כל מיני מקרים של מצוות תוכחה, שזה מאוד קשה לקיים אותה, וגם פה, במידה מסוימת, הדבר הזה של לשון הרע, כשצריך לדבר לשון הרע זה מאוד קשה, ואנשים כמעט לא עומדים בזה, למשל שיש שידוך, נכון? וצריך ללכלך ולומר דברים שזה לא מתאים למשפחה, יש שם בעיות בריאותיות, אז צריך לומר את זה, זה מה זה לא נעים להפריד. בסדר, זה מצווה, זה חיוב, אבל זה כמו, זה לא נעים, זה לא נעים לעשות דברים. הרבה אנשים לא עושים את זה, רובם לא עושים את זה. מה זה? לשון הרע זה על אמת. זה נקרא לשון הרע לתועלת. אוקיי, זה ביתר. זה נקרא לשון הרע ביתר. רגע, הרב, יש חובה להגיד או שאפשר להגיד, תשאלו את המשכנים, את המיודעים, את המשפחה? אתה צריך לדעת שהמידע מגיע אליהם. איך תדאג לזה? אז אם אתה רוצה שזה לא אתה ושזה יגיע לידי אחרים, אז תשלח. אבל זה לא פשוט, זה ממש לא נעים, לא פשוט. כן, כן. לא מתאים לשבטים כל דבר, וזאת את זה, אני פשוט לא מבין את זה. אני מדברים על השבטים, שבטי ים, עמודי העולם שאין כדוגמתם. כן. גדולים מרבי שמעון, מרבי מאיר, מכל הגדולי העולם. כן, אין ספק ש... משהו פה לא בסדר. זה התוכנית, יכול להיות שזה התוכנית.
יופי, יאללה. רגע, רגע. זה ברור שקרה פה דברים בשליחות העליונה, אבל השבטים שגם שילמו עונש על זה, ויש לנו 10 הרוגי מלכות, אנחנו בבעיה בנושא הזה. זה מה שאומר... עד היום אנחנו סוגרים מזה. עד היום, כן? למה עד היום? לא. לא יודע. אין המשכיות? למה אתה אומר? גם לא יודע מה. נשאר על 240 שנה. מה? לא מספיק. עד סוף הלב. לא שמעתי את זה. בוא נמשיך. עכשיו כאן יש קושי גדול. כאן יש קושי גדול. כאן הקושי הוא בני השפחות שיוסף היה הנציג שלהם וטבע את אלבונם, האם הם הצטרפו למחירה ולהריגה פה? איך הם מחזירים לו רעה תחת טובה? כאן מתקשה בזה אור החיים הקדוש. אומר ואומר אפשר שנשאו פנים לשישה בני הגבירה והסכימו להצטם במחירתו אגם שהיה ליבם שלם עמו. זאת אומרת כאן הבני השפחות התחנפו לבני לאה שמזלזלים בהם, התחנפו אליהם כדי לקבל להיות איתם, אפילו שהלב שלהם היה עם יוסף, הם הלכו עם, כדי להתחנף לבני לאה. דבר פלא. ככה אור החיים הקדוש אומר. מה? איך הקדוש ברוך הוא הצטרף אליהם? איך? עוד אומר תירוץ שני אור החיים, שהוא לכלך גם עליהם באיסור עבר מן החי. זאת אומרת, נכון, בדבר אחד הוא מייצג אותם, אבל בזה שהם אוכלים עבר מן החי, הוא דיבר גם על בני השפחות. אז לכן הם שנאו אותו בגלל הדבר הזה. זה פירוש שני של אור החיים. אבל הפירוש השני שנשאר איתו, שליבם היה שלם עמו. הם היו עם יוסף, אבל הם שיתפו פעולה, כמו שאומרים, הצביעו ברגליים. אוי, פה הם שווה זה יכול להיות דבר בגילה. יש דבר כזה, כאילו, הצביעו ברגליים. תתורתי ולרעתי. הפוליטיקה יש גם כאן. כן, פוליטיקה, באמצע הם היו. פוליטיקה, הכל. כן, שמרהם על עם ישראל, כן. בסדר? ממשיכים. ואומר ראובן... כן, כן, או, אז אומר, טוב, אז אומר ראובן, ביום עליהם ראובן את שפיכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו, למה? למען הציל אותו מידם להשיבו אל אביו, זה הפסוק מעיד עליו. עכשיו אומר, אבל זוהר הקדוש מיד פה אומר, איזה מין הצלה הייתה פה? מה אומר? השליח אותו אל הבור הזה. והפסוק בא ומעיד ואומר, שמה הבור? והבור רקן בו מים, אבל השם הקרבים יש בו. איזה מין הצלה יש בדבר שכזה. אז גם, עוד פעם, שוב, כאן זה מחוקת בין רשי לרמב"ן. רשי אומר, אין בו מים, השם הקרבים יש בו. זאת אומרת שהאחים ידעו שיש בו נחשים והקרבים. הרמב"ן תוקף אותו בחריפות. ואומר איזה מין הצלה זאת לזרוק בן אדם לבור נחשים ועקרבים, אלא הם לא ידעו האחים שיש שם נחשים ועקרבים, לא היה להם שום הווה אמנה כזה, והם חשבו שהוא ריק. רק התורה מספרת לי שהיה שם נחשים ועקרבים, אבל זה לא אומר שיוסף ידע שהאחים ידעו מזה, האחים לא ידעו מזה בכלל, בסדר? זה מחלוקת הרמב"ן ורש"י. ושוב, גם כאן זוהר הקדוש מפורש נגד הרמב"ן, שראובן ידע שיש שם נחשים ועקרבים. נניח שיש עקרבים ונחשים. הוא יוסף הצדיק לא זיכוי. אומרת, זה קשיות טובה. הגמרא אומרת שאם אדם נפל לבור נחשים ועקרבים, אומרים לאשתו שהיא מותרת. לא מחפשים להוציא את הגופה. למה? אומרת הגמרא, לפעמים נחשים ועקרבים לא הורגים בן אדם. אבל אגב, איצתה, אגב הנפילה, אז ככה, אז כן, הם נכנסים ללחץ שהוא בא להתחיל איתם, כן? כמו מישהו במושב אצלו, נחש על הכביש, לא מקובל בסוגיית כאלה נחשים. הוא התקרב, הנחש
אוקיי, הכל כתוב, כן. אבל בעיקרון זה ככה. אז הזוהר הקדוש יש פה דברים ברורים בזוהר, זה מעניין שהמפרשים פה בלי סוף מתחבטים, ודברים ברורים בזוהר. הזוהר אומר, יוסף, ראובן ראה את המצב. וכמו שאומר הזוהר, שמעון ולוי פה ניהלו את המערכה, שתי גבורות קשות שהם הלכו על שכם, לא רק שהם הרגו את שכם, לקחו את כל השלל, לקחו את כל הצאן, כאילו עד הפרוטה האחרונה מיצו את הדין עד הסוף. אומר גם פה, אומר הזוהר, ראה ראובן שאם יוסף נופל בידיים של שמעון ולוי, לא יישאר לו עבר אחד שלם. לא יהיה לו לא קבר ולא מצבה. הוא אומר, לפחות אני אזרוק אותו לבור נחשים ועקרבים, ואם הוא ימות, אני אביא אותו לאבא שלי לפחות מת. לפחות יהיה קבר, לפחות יהיה גופה. אומר, אבל בידיים של שמעון ולוי, עבר אחד לא היה נשאר לו שלם. אומר הזוהר, לא כתוב פה, להשיבו אל אביו חי. להשיבו אל אביו, אומר, אני לפחות אביא גופה. אומר, פה אפילו גופה לא תהיה. כאן לפחות תהיה גופה. זה זוהר ככה אומר דברים חמורים. עוד ממשיך הזוהר ואומר, ואורחיים הקדוש מצטט את זה בחריפות, שבני אדם יותר גרועים מבעלי חיים. שבעלי חיים, אנשים צדיקים לא פוגעים בהם. מוראיכם וחיתיכם יהיה כל חיית השדה. אבל את בני אדם יותר גרוע. כאן זה סוגיה שצריך להבין אותה. יש במאור ישראל, במסכת שבת, בדף למד ג' בסוגיה של ל"ג בעומר, מתקשה, הקדוש ברוך הוא עשה נס לרשב"י וברא לו עץ חרובים, נכון? עץ חרובים ומעיין נברא לו, ממש ניסים. והגמרא אומרת, תדע שמתרחש ניסה ולא יברו מזונה. לעשות נס לברוא מזונות בעולם, לברות עץ ומעיין, זה נס לא נורמלי. שהרי הגמרא אומרת על אותו חסיד בדף נון ג' בשבת. אותו חסיד שלא היה לו מה לאשתו מתה, ולא היה לו מה להעניק בנו, נעשה לו נס, והוא עצמו העניק. אוקיי? אבל הגמרא אומרת, תדע, מתרחיש ניסה ולא מביא מזונה. להשיג לו מטרנה, זה יותר קשה לקדוש ברוך הוא, יותר קל לעשות נס שכזה. ולרשב"י נעשה נס גדול, איזה נס שנבראו לו מזונות. עד שאתה עושה ניסים כאלה, תהרוג את הקיסר. זה קצת יותר נחמד, מה הבעיה? נכון? מה כל כך התסבוכת הגדולה שהייתה פה עם הסיפור הזה? אז חזון עובדיה אומר, סליחה, מאור ישראל מתרץ שמה, שהיות שעל פי הזוהר פה, שהיות שאדם הוא בחירי, יותר קשה לשנות אדם בחירי. ככה אומר, כאילו לשנות את הלב של הקיסר, גם הלב הקיסר יכול לחזור בו, לא להרוג את רשב"י, לא צריך אפילו להרוג אותו. תשנה לו את הפיוז. מה קרה? אומר, לשנות אדם בחירי זה יותר קשה. ככה מתרץ בספר מאור ישראל. אבא מאיר עליו, אבא בכתב יד, בגיליון, מאיר עליו, שזה קשה מאוד להגיד את זה, שהרי כתוב, לב מלכים ושרים ביד השם. נכון? ואומר, ומה שכתוב שיש בחירה לבן אדם, וכמה שהזוהר פה אומר, אומר זה הבדל בין ישראל לבין נוכרי. אומר האלשיך הקדוש, מלך יהודי, הרבי מלובביץ' היה מצטט את זה הרבה נגד העניין של החזרת שטחים. אומר, מלך יהודי לא נאמר עליו לב מלכים ושרים ביד השם. זה נאמר רק במלך גוי. יהודי יש לו כוח בחירה. מלכי ישראל הרשעים שהיו, יש להם כוח רשע, להשחית ולעשות הפך דעת הרצון השם לגמרי. אם זה הגוי היינו מסתדרים איתו. היות שזה יהודי אי אפשר להסתדר איתו. למה? יש לו כוח בחירה. כוח בחירה זה כוח מעצמותו יתברך, כמו הקדוש ברוך הוא בחיר, גם הוא יש לו חלק עולם ממן, ויש לו כוח הרס להרוס את העולם. כן? יש לך שם מחילה, בן שלמה, רחבעם. שבא לקחת ייעוץ מה... זקנים והנערים. כן, מה נגיד על זה? מה זה סותר? לא הבנתי מה אתה רוצה. מה השאלות שלך? הוא למעשה הלך שם לשאול, והשם הכריזו בלב שלו, שירצה... אוקיי, אוקיי. יש מצב של... כן, זה לא מאבד את החוסר שליטה לגמרי. בסוף הרשע בא לעונשו, וגם כל דבר בא, יש לו את התיקון שלו. יש שליטה.
יש את ההסתר פנים, וגם ההסתר פנים, החוסר שליטה הוא גם בהשגחה פרטית, בסך הכל. אבל זה כוח של יהודי שעושה עבירה. שאל אותי איך יהודי עושה עבירה, הפך רצון השם. זה יותר מבעלי חיים. בעלי חיים זה אומר, אדם שחותר מולו, יתוש קדמך. מה זה יתוש? כמו שמביא בתניא, זה קליפה הכי קשה, מכניס ואינו מוציא, הוא לא עובר על רצון השם. מה שאין כן בן אדם, עובר, יש לו את הכוח לעבור על רצון השם. היחיד בבריאה שיש לו כוח לעבור על רצון השם, זה האדם. ויהודי יותר מגוי. למה? כי יש לו כוח בחירה. נחש, לא יקיש אותו. לא יירא. לא יירא בר, נכון. אז מה, אז אתה רואה שכן יש רע. אפילו בעלי חיים יש בהם רע. אוקיי, הבעלי חיים שיש בהם רע היום זה כדי להעניש את הבני אדם. דיברת על הנחש, כתוב כל נחש נשלח לשליחות. אם אדם נפגש עם נחש, אז נגזר עליו שנחש יקיש אותו. לא סתם הוא נפגש איתו. כתוב מפורש שאם הוא נפגש הוא סימן שהוא היה צריך להיות מוקש ממנו, רק הוא ניצל. מה נגיד על תינוק? מה תינוק? מה שאומר שם הנביא, שנחש, כשהתינוק יצחק בפי מאורי פתן כתוב שם, לא יפגע בו. כן, כל הכוח רע, כל מה שהחיות טורפות, גר זאב עם כבש, ואריה כבקר יאכל תבן. היום למה אריה לא אוכל תבן? הוא לא צמחוני, אלא אוכל בשר, ולכן הוא צריך לטרוף. לא. ולכן הוא צריך לטרוף. זה בגלל... רגע, רק לאט. זה בגלל שהבני האדם לא בסדר. אז הבני האדם לא בסדר, אז החיות טורפות, ויום אחד הם גם טורפים בני האדם לעת הצורך. לעת מצוא, פעם בכמה זמן. אבל לעתיד לבוא שיש שלמות, לא צריך לטרוף בני האדם, אז אריה עושה הסבה, ומשתלים לו שיניים תוכנות שאין לו, ויוכל תבן, כן? ככה מובן ראשון מקלוגר בספר שלו על התורה עם השפר, ככה הוא מסביר בפרשת בחוקותיי. איך שיהיה, נחזור לעניין, רגע בוא נגמור. אז אם כן, לומר על הקסר, השאלה שמאור ישראל חוזרת ואין תשובה על זה. למה לא היה חלק שבחו לשנות עד שהוא עושה ניסים כאלה גדולים לרשבי, למה לא שינה את הראש של הקסר ושזה לברור מעיין וחרוב, וזה הרבה יותר קשה. צריך לחלק ולומר, מה זה? זה... רגע, יפה. אז ההסבר הוא ככה. הגמרא אומרת ש... אז ההסבר הוא ככה. אדם שנגזר עליו להיות עני, וזה אותו חסיד הזה, שגזרו עליו להיות עני, אז האדם הזה יותר קל לברוא לו דדים ושיצא לו חלב, כתוב שנברא לו דדים, יצא לו חלב מהדדים שלו, כאילו כמות שהוא. הוא נשאר כמות שהוא, רק יצא לו חלב מה... מהדדים של שהוא כמו שהוא, לא שהוא נראה כמו נקבע. אז אומר, זה לעשות נס כזה יותר קל לשבחו מאשר לעשות בן אדם עני עשיר. כי לשנות מזל של בן אדם מי עני לעשיר, כמו אומרת, כמו רבי אלעזר בן פדת, אמר לו, אם אני אהפוך את העולם עוד הפעם, אולי אתה לא תהיה עני. למה? כי יש מזל לבן אדם להיות עני, זה כמו שהוא, כמו אבן עזרא כידוע, כן, שהוא היה עני. הוא אמר פעם שהוא היה עובד בתכריכים, אנשים לא היו מתים. כן. כן, היה אני, יש דבר כזה, כאילו, בתר ענייה זה לעניותה, לא עוזר כלום. זה מזל של בן אדם, אין מה לעשות עם זה הרבה. אז אומר, על אדם שנגזר עליו להיות עני, וזה במזל שלו, אז אי אפשר, תדע, שנברא נעשה נס לחסיד הזה, שנגזר עליו להיות עני, נעשה לו נס, שיצא לו חלב, העיקר לא לתת לו כסף, כי להביא לו כסף זה הרבה יותר קשה. ברור? ברור? אבל רגע, תנו לגמור משפט. אבל לעניין לברוא חרוב בנס בשביל הקדוש ברוך הוא זה יותר קל. רשב"י לא נגזר עליו להיות עני. אז מה הבעיה? לברות לא נס. מה שכתוב שם שלברות מזונות זה חסרון וקשה מאוד לקדוש ברוך הוא כביכול זה לתת כסף לאדם עני. להפוך אדם עני לאדם עשיר, להביא לו כסף, זה, לא, זה קשה לקדוש ברוך הוא כביכול, זה יותר קשה. מה שאם כן רשב"י, לא, הוא לא נגזר עליו להיות עני. והכל בסדר, אין בעיה להביא לו מזונות. בסדר, זה תירוץ ככה, אני חושב, לתרץ את הדברים. ועוד, בוא נלך רגע. צדיק שונה, שנעשים ניסים בעבורו כל מה שהוא מצטרך. כמו שדיברנו שבוע שעבר אצל בבא סאלי, נכון? שהיה נוסע לכתחילה בלי דלק. כל מאוויו רצונו של הצדיק קורה מאליו.
ויות העיקר הגדול שרשב"י התגדל במערה, אילו לא ראיתני בכך, לא זכיתי בכך. בדיוק כמו יוסף הצדיק, זו הקבלה מדהימה, רשב"י ויוסף הצדיק אותו דבר, 13 שנים בצער, וזה גידל אותם. יוסף הצדיק, אם הוא נשאר ללמוד אצל אבא שלו, בחממה, אולי יוצא יוסף הצדיק, צדיק יסוד העולם. הניסיונות שהיה לו בתחום הקדושה, בעניין של הברית, שזה 13 שנה ניסיונות קשים ומרים, זה עשה אותו יוסף הצדיק. אבל אם הוא היה נשאר בבית של אבא שלו, הוא היה נשאר יוסף רגיל, כמו שאר האחים. רב יוסף, תמיד חכם. אבל עכשיו יצא ממנו יוסף הצדיק. רשב"י גם, הצער של המערה, גידל אותו להיות רשב"י. לזור הקדוש, כל החוכמה הגדולה הזאת, אילו לזה, הוא היה רבי שמעון הרגיל של בש"ס, הוא לא היה הופך להיות בדרגה גבוהה. בסדר? אז זה הכל ככה, זה בפנימי יותר להסביר את הדברים. אבל בואו נסכם רגע את דברי הזור הקדוש. שמה? שמה שאנחנו אומרים, שהאדם הוא בכירי ויכול להזיק אנשים יותר. זה צריך להבין את הדברים האלה, עד כמה זה נכון. מה הפירוש? מה, אין השגחה פרטית? בגלל שיש לי שכן רע, יש לו כוח להציק לי אפילו שלא מגיע לי, לא מגיע לי בכלל, אני סתם סובל צרות מהשכנים, דוגמה, מה קורה פה? אלא לא, זה לא הכוונה ככה. אלא יש, שמעתי הסבר נפלא הוא ככה, שבן אדם יש לו ביטחון בהשם. ברגע שאדם יש לו ביטחון בהשם, הכל מסתדר. שצדיק נפגש עם בעל חי, הוא לא מפחד מהבעל חי. כמו שידוע הסיפור עם הרם גלנטי תלמידו של רבנו הארי, ששתי הראיות ברחו לסולטן ברחובות, וכולם התחברו, סגרו את הדלתות, לא ידעו מה לעשות. הוא יצא, תפס אותם בשתי האוזניים, והכניס אותם לכלוב. כן, זה סיפור ידוע. וזה עוד הרבה. אחר כך היה רבי יהודה בן עטר בגובה הראיות, הרב של פס של מרוקו. הוא היה דודו של אור החיים הקדוש. אחר כך אור החיים הקדוש בעצמו. ועוד הרבה צדיקים, זה סיפורים שהיו מאז ומתמיד, רבה חסר רבי רבא גמרא, בכתובות תפנו, ויש לנו גם עד רבי רפנן קאווה עליו השלום, נכון? שהוא רחב על אריה, יש תמונה ידועה, כאילו ציור ידוע עליו. הוא היה לא מזמן, לפני כמאה, מ-10 שנה הוא היה. לא מזמן היה רבי רפנן קאווה, המלאך הקדוש, יש רשות, תואפות ראים. הוא היה ממש לא מזמן, יש לו נינים פה בארץ ישראל. כן, לא מזמן הוא היה, ממש לא מזמן. עוד כאילו בוא נגיד המבוגרים שלפנינו עוד יראו אותו, או יזכרו אותו. זה לא איזה משהו רחוק. צדיקים, צדיקים, הרי עם בעלי חיים מסתדרים יפה מאוד. כאילו, לא מפחדים בכלל. ירידה בצדקות. במאה השנה האחרונה. כן. אתה לא רואה את המעשים האלה של הבבא סאלי, של... לכן אני לא יודעת. כן, כפשוטו, לא היה בדיוק סיפור, זה הרב קאט היה איתו סיפור גם כן בבית שמש עם איזה כלב אימתני שרץ וזהו, שהוא הגיע לרב ומיד הוא התקפל כזה. כאילו, אין להם, לא מפחדים, זה לא מזיז להם, אין להם פחד מבעלי חיים, אין מה לפחד. אבל ברגע שבני אדם תופסים בן אדם ומתעללים בו, הביטחון של הצדיק נעלם. איפה רואים את זה? אצל יוסף. יוסף, כשהאחים תפסו אותו ורצו להרוג אותו, הוא לא שיחק אותה כמו חסיד ברסלב ואמר, הכל משמיים, לא קרה כלום, תתחזק בביטחון. לא, לא, הוא התחיל לבכות ולילל שמה. והפסוק אומר, בפרשה הבאה, אשמים אנחנו בהתחננו אלינו ולא שמענו. בספר הדורות הוא מספר את זה בצורה מאוד לא נעימה, שהוא בכה וילל להם בצורה מיוחדת. הוא לא שתק להם, וגם אחרי שהם זרקו אותו לבור, הוא המשיך לבכות על נפשו, שיחוסו עליו ולא יעשו לו את המעשים הגרעים האלה. פה יוסף איבד את מידת הביטחון, וזה החסרון של יוסף פה יחסית. אמר ראובן ראה את זה, אז הוא אמר, מה קורה פה? ראובן פה מפחד מהאחים, למה מי הם? מה הוא מפחד? הוא איבד את מידת הביטחון. אומר ראובן, בוא. תכנס לבור עם נחשים, שם יש לך יותר ביטחון. איתם אתה תתמודד יותר יפה, אלא אם אתה לא תתחנן, ואיתם אתה לא מפחד מהם, ושם יהיה לך ביטחון. וזה הפירוש בדברי הזוהר. הפירוש בדברי הזוהר, שיוסף פה, הוא השליט על עצמו את השלטון של האחים עליו, וזה שהוא פחד מהם. באמת, גם בן אדם לא יכול לעשות לך שום רע אם אתה מאמין שהכל בסדר והכל משמיים. אלא כאן החסרון הוא, כאן רק בגלל מה?
בגלל הדבר הזה שהוא פחד מהם, וזה היה חסרון ליוסף. זה דיבר על הסבר ברוך חיים קדוש, כן? ובזוהר. הסבר נפלא, כן? וזה ראינו את זה בחוש, תדעו לכם. זה גם באמת גם פה. מה שקרה כאן עם יוסף זה בסוף יצא מזה טובה, והוא היה צריך לרדת למצרים, עם כל המצב המפחיד הזה. אבל אפשר לדון אותו, כן? אנחנו, אין מה לדבר. אבל זה, רואים את זה בחוש, הרבה פעמים אנשים יש להם צרות, וזה לא צרה, זה ישועה. בפרט באדם לחברו. ראיתי בחוש, הרבה פעמים, מקרים ברורים, שהרבה הרבה אנשים אברכים ששכרו דירה מאנשים אחרים. והם נפלו ביד בעל בית רשע ומושחת שהתעלל בהם רגע רגע. כל הזמן היה עושה להם צרות, צרורות, החיים שלהם לא היו חיים. משלמים שכירות בזמן, והכל, והוא בא, ואתה יודע, בן אדם מוזר, כן, יש אנשים מוזרים בכדור הארץ, גם זה יש. ומה גרם להם הדבר הזה? בגלל שהם ככה סבלו בשכירויות שלהם, הם החליטו, זהו, אנחנו חייבים לקנות דירה. למה? אפשר לחיות ככה. ואז הוא קנה דירה. אבל אם היה לו בעלי טובים, בעלי דירה טובים, נותנים לו הנחה, ומאשרים עוד רק קונה דירה אף פעם. מי גרם לו לקנות דירה? מי שעשה לו צרות, כן? וככה זה עובד. זה מה שאמר הצדיק, זה יוסף, שעלה לגדולה מאיפה, כנראה לא חומעה גדולה למעלה, מהפוס. כן, אבל בכל זאת זה המקרה יותר מדי לא נעים. אבל זה כלל גדול. וזה ככה מובן גם בפרשה בהר, במדרש רבה. אמר יעקב אבינו, אומר, למה ראותם לי? למה ראותם לי שהוא שאל אתכם, מה עוד לכם אח, אז הם, אתם מספרים סיפורים, היה לה אורח ונהלך ולא חזר. ואתם מספרים סיפורים כמו, זה די כמורים, תיבת בן דורה מדברת בלי סוף. מה זה הדברים האלה? למה ראותם לי? אמר רבך ברחמה אומר, מעולם לא דיבר יעקב אבינו דברים של בטלה, רק בדברים האלו. אמר, אני יושב ומגדל את בנו שהוא יהיה מלך במצרים, ואתה אומר למה ראותם לי. אומר, מה אומר רב חמה רוצה? באמת, יש לו צרות מסכן, הוא יודע שעכשיו הקדוש ברוך הוא מגדל את בנו במצרים להיות מלך? מה הדיבורים האלה מותחים ביקורת על יעקב אבינו? מעולם לא דיבר יעקב אבינו דברים של בטלה, בזה שהוא אמר למה ראותם לי. אז מסביר הרב הגדול למסילת ישרים בספרו דעת ותבונות. חז"ל אומרים ששלושה דברים הם טובים מאוד ובאים לאדם רק על ידי איסורים. מה זה? ארץ ישראל, עולם הבא, ומה עוד? בתורה. זאת אומרת שכדי אדם מקבל דבר גדול צריך לעבור תהליך של איסורים להזדקף. אם אתה רואה איסורים, סימן שאתה הולך לקבל דבר גדול. וזה כאן יוסף יעקב היה לו חסרון. אומר, אתה רואה שיש לך איסורים. ולמה ראותם לי? אומר, מה? קדוש ברוך הוא מגדל את הבן שלך. תאמין שיש פה ישועה. אין פה צרה, יש פה ישועה. הקדוש ברוך הוא לא שונא את הבריות. הוא לא שונא את הבני אדם. הוא מחפש להיטיב להם. לפעמים אדם לא ראוי לקבל את השפע, רק על ידי זה שיש פה אסתר, ואז הוא מקבל את השפע. כמו ארץ ישראל נקנית על ידי איסורים. זה זכות גדולה, ארץ ישראל. אז איך זה? אומר, זה צריך... על ידי איסורים לפני זה. זאת אומרת שכל דבר של שפע גדול שהולך להגיע, אז על ידי איסורים לפני זה. כן? טוב. אחר כך אומר, וישבו לאכול לחם. כאן גם החז"ל מותחים ביקורת קשה מאוד מאוד על השבטים. איך הם שם לאכול? הרי כתוב בפסוק צדק ילין בה, ועתם מרצחים. שדנים דיני נפשות אסור לאכול באותו יום. צריכים להיות הבדין בתענית. היה הרב יוסף כהן עליו השלום, מהרפי שהכרנו אותו, והוא היה ביום שנותן גט, עושה גט לזוג, הוא היה צם. כן. כן. אם היום הוא היה, הוא היה צם כל השנה. היום יש בין 6-8 גיטים ביום בירושלים. ירושלים לבד. הוא היה צם, השעה עושה גט, אותו יום היה צריך לצום. הוא נתן לנו שיעורים פה. כן, פעמיים, מה? שהיה את היורצייט של הרב בן ציון, הוא בא לפה, שמעתי את זה. הוא היה מאחד הגדולים ביותר. כן, אחד מהגדולים ביותר הוא היה. בקיצור... שאלת אותו שאלה, אומר מה אתה שואל אותי? אני לא יודע מה לך. מה כבוד הרב? אני אומר לו עוד שעה.
מה אתה אומר? מעניין, מעניין. טוב. כן, כך זה עובד, מעניין. עליו השלום, אנשים של פעם. בקיצור, היה ידיד גדול של האור לציון. בקיצור, מה אנחנו מספרים? מה ראינו עכשיו איתו? שכחתי, מה קרה? על הלחם. לאכול לחם. אז בקיצור, מה הם ישבו לאכול לחם? כן, אז הוא היה עצם, כן, אמרנו. אז אתה מראה, איך הם דנו דיני נפשות? זורקים את יוסף לבור והוא מפרפר בחיים למוות. והוא לא, ממש, יש פה מצב של דיני נפשות. והם משאים לאכול לחם. איך לא נתקע להם האוכל בגרון? ומי הרשה להם לאכול לחם? אפילו אם אתם צודקים, ואפילו אם צריכים להרוג אותו, אסור לאכול עד השקיעה. אז בכל זאת צריך להמליץ זכות על האחים להבין מה קרה פה. אומר בספר גרדקלה, בני ישכר, אומר פירוש נפלא. אומר, האחים הקדושים הבינו שיש פה משהו מוזר. הם לא רצחו אף פעם אפילו חתול ולא... הם אנשים עדינים. פתאום הם נהיו אנשים אכזרים, ועוד רוצים להרוג את האח שלהם בדם קר, שזה דבר מוזר ביותר. כמה שאתה חושב, כמה שאתה אומר, כמו שאומרים, לא עושים מעשים שכאלה. פתאום יש פה עשרה שכולם בדעה אחת. כל אחד שואל את השני, תגיד, אתה מרחם עליו? אומרים, לא, לא, אני אגיד לך את האמת, לא מרחם עליו. את השני, אתה מרחם עליו? אף אחד פה לא מרחם עליו. וזה נשמע מוזר. אתה רואה חתול וילל, אתה מרחם עליו. כאילו, מה קרה פה שהם לא מרחמים? הכל היה משמיים, כן? אבל הם הבינו שיש פה משהו לא בסדר. הם הבינו שהם לא משהו נורמלי קורה איתם. מה עושים? אומר, החוקרים אומרים, ככה הוא מביא בני שכר, שהחוקרים אומרים שבן אדם שהוא רעב הוא אכזרי. וזה מובא באמת ביום שמובא ביועצים של שלום בית, שגבר לא יעבור רעב הביתה. תאכל בבית איזה, באוטו איזה תפוח, תכנס הביתה. למה? גבר רעב, נכנס הביתה, הוא לא מעניין אותו כלום, אלא לטמון ראשו בצלחת. הוא לא מסוגל. זה הבדל בין איש לאישה. אישה תבוא רעבה, היא לא תבוא מיד לאכול. היא תלך, תדבר, תסדר מה הדברים, אחר כך תבוא, אני מאוד רעבה, אני צריכה לאכול. אבל היא לא מסוגל, היא לא תבוא מיד לאכול, היא צריכה את היחס מבעלה לפני האוכל אפילו. אבל גבר בא רעב, הוא לא מעניין אותו כלום, עכשיו ברגע הוא צריך לאכול, ואשתו נפגעת מזה, אני מחכה לו יום שלם, והוא בא ואפילו לא מסתכל עליי, הוא לא מדבר איתי, ונהיה פיצוץ עוד לפני שקרה בכלל משהו. לכן אומרים לך, תאכל משהו באוטו, תירגע, אחר כך תבוא. אומר גם פה, הם אמרו, אנחנו צריכים להבין מה קורה פה, אנחנו צריכים להירגע. אמרו, בוא נשב נאכל, אולי נירגע ונראה מה עושים איתו. זה לא מובן מה קרה פה. ככה הסבר נפלא מהבני ישכר. הרב אהרון מבלז, הצדיק הגדול, אמר פירוש נפלא בזה, שהם הסתבכו פה בכביש בלא מוצא. הם כאן דנו אותו למוות, והם התחילו את התהליך, הם רצו להרוג אותו, פתאום בא ראובן אומר להם, אל תשפכו דם, תזרקו אותו לבור, אוקיי, שמעו לו. עכשיו פתאום הם מתחילים להתחרט. עכשיו, הם נכנסו לכביש ללא מוצא, זאת אומרת, להחזיר אותו, להוציא אותו מהבור, להחזיר אותו הביתה, לא שייך. הוא יספר לאבא שלו, מה היה? הלך עליהם. ואז, מה הם עושים? להרוג אותם לא רוצים פתאום, להחזיר אותו הביתה לא שייך. בקיצור, הם לא יודעים מה לעשות. הם עכשיו הכניסו את עצמם לפלונטר כזה, שהם בעצמם דפקו את עצמם. מה עושים עכשיו? אז זה אומר שאדם יש לו ספק מה לעשות, על ידי האכילה האדם יודע מה לעשות, כמו שכתוב, לא על הלחם לבדו יחי אדם, כל מוצא פי השם יחי אדם. וזהו, וישבו לאכול לחם. אמר, בוא נאכל משהו, ועל בידי בירור הניצוצות של הלחם, הברכה, בכוונה, נגיע להבנה מה צריך לעשות. ואז הם הגיעו להבנה והשגה. מיד וישבו לאכול לחם, ויסעו עיניהם, ויראו ועיני רוחת ישמעאלים. ההשגה היא למכור אותו לישמעאלים. זה הפתרון לבעיה. וזה מה שהם עשו. זה מחילה רב. כן. אם עכשיו הבית דין דנים מישהו, כולם אומרים שהוא חייב וזכים אותו. זה הכי. עכשיו גם מה יהיה, ראובן, ברגע שהוא זיכה אותו,
יוסף, ראובן, כן, זה היה נגדו ככה, מעניין. אל תדאג, הם מסודרים. כי הסמאג, כשרוצים להסתדר, מסתדרים. אז זה נמצא לך איך. אז הסמא, במהירת עיניים אומר, זה מובא בחושם משפט, בהתחלה בסימן זין, עכשיו, אומר שכל בדין שכולם מחייבים יוצא זכאי, כל זה שהם מחייבים מאותו סיבה. אבל אם חלק מחייבים מסיבה א', וחלק מחייבים מסיבה ב', אפילו שכולם מחייבים הוא חייב. למה? שאלה שאומרים סיבה א', הם אומרים, אבל מצד ב' הוא זכאי. ואלה שאומרים סיבה ב', אבל מצד סיבה א' הוא זכאי, אז זה נקרא שיש פה הצלה וזכות והוא חייב. ככה הוא פוסק להלכה למעשה. להלכה. אז גם פה כנראה עם יוסף, חלק חייבו אותו משום לשון הרע, חלק חייבו אותו בגלל שהוא אמר על כל מיני סיבות היה פה, על העבר מן החי. תשמע, יש להם אבא צדיק. הקפדה של אבא שלהם וזה מוות, בקלות הוא יכול להרוג אותם, יזהרו בגעתם. הוא הולך מלכלך להם אצל אבא שלהם, וזה לא פשוט. יכול לקלל אותם, יכול זה, זה... כמו שאומר הכלי יקר. הוא אומר, יש לו כאן דין השכם להרבה להורגך, השכם להורגו. כן? כן. אה? ואז הוא יספר לאבא שלו? ספר מה שהם עשו לו. ואז מה הם יחטפו? מה? לא, זה לא פשוט. הם נכנסו פה למצב שהם לא יכלו לחזור אחורה. יפה. יפה. יש עוד פירוש בזה. מובן בעל שם טוב הקדוש, זה בעצם חז"ל בכמה מקומות. שכל מום שאתה רואה בשני זה מום שיש בך. אתה, אם אתה רואה מום בשני זה אתה, אתה הוא הבעל, זה מום שבך אתה רואה בשני. כן? יש לזה הרבה רעיון. אומר, כאן שמעון ולוי, הם אמרו, הם עשו חשבון האחים ככה. אמרו אצל ישמעאל, אצל אברהם היה ישמעאל. אצל יצחק היה עשיו. אצלנו, מי החסרוני? אמרו, זה יוסף. יוסף הוא הסית רחה שבינינו, וצריך לדאוג להוציא אותו מהמערכת. הוא החסרון שיש לנו. ומה האמת? ששמעון ולוי הם החסרון. איך הוא אומר הזו? שמעון ולוי הם גבורות קשות. ואמר, זה יכן יעקב קילל, ארור הפעם כי אז. והם הגבורות שהם חסרון. וקו הגבורה... לעומת קו החסד נקרא כמו סתרא אחרא, יצר רע לעומת יצר טוב. ככה מובא, וייצר השם אלוהים את האדם, וייצר שני יהודים, יצר טוב ויצר רע. מה, האדם הראשון קודם חטא עץ הדעת, יצר רע כבר אתה נותן לו, ואתה אומר לו וייצר, ועוד מובא, אצל הקדוש ברוך הוא כתוב, יכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך. מה שייך לומר על הקדוש ברוך הוא שיכבוש את יצרו? הקדוש ברוך הוא כובש את יצרו? איזה מילים אלה? מה אתה מדבר? גם לא יש יצר חס ושלום? אלא הפירוש הוא, קו הגבורה לעומת קו החסד נקרא יצר רע לעומת יצר טוב. זה מושג כזה, מושאל. אז גם פה, זה המושג המושאל הזה שגם יש בעניין הזה. טוב? טוב. עכשיו אומר, ראובן, וירא כי אין יוסף בבור, ויקרא את בגדיו, וישוב אל אחיו ויאמר, הילד איננו, ואני אנה אני בא. אומר, ובמכירתו, לא היה. יוסף לא היה במכירה, ולמה? ראובן, סליחה, לא היה במכירה. למה? שהגיע יומו ללך ולשמש לאביו. דבר אחר, עסוק היה בסקו ותעניתו שבלבל יצוי אביו. כאן הרב הגדול, הרב צרור אמור, חמיב של מרן הבית יוסף באחד הזיווגים, שלוש זיווגים היה לו למרן. רק בפעם השלישית הוא הוליד ילדים. Yeah. כן? אומר, איך ראובן עשה מעשה שכזה? אתה הרי עושה פה מעשה שפיקוח נפש, להצילו מידם. הוא אומר לי את המילים הברורות. הוא יודע שיש פה סכנה מוחשית עם שמעון ולוי, סכנה מוחשית כאן מה שהולך להיות פה. והוא זורק את יוסף בבור, והוא מפקיר את הזירה ונעלם. אומר, סקו ותעניתו. זה מה שמעניין אותך עכשיו, התעניות שלך. כאילו, מה אתה? או הולך לשמש את אביו.
תהיה אחראי. יש פה מצב של פיקוח נפש. איך ראובן עזב את הזירה ומתעסק בקטנות? מה זה צריך להיות? אז אומר פירוש נפלא. אומר שפירוש אחד, זה שתי הפירושים, זה פירוש אחד. אלא אומר ככה. אומר, ראובן היה אח הגדול, והוא ניצל את המעמד שלו, ולכן הוא הצליח להציל את יוסף, נכון? התחיל בהצלה שלו. אבל הם ישבו לאכול לחם. ראובן לא יכל לאכול איתם לחם, כי הוא היה בתענית. שקו בתעניתו, אשר בלבל את צועי אביו. היות שהוא היה בתענית, הוא לא יכל לאכול איתם. וכתוב בהלכה, שהמרן פוסק את זה, את הירושלמי, שאסור לאדם לפרסם שהוא מתענה. ואותו אישה שהייתה כל היום עומדת שהיא מתענה, שמו את האוזן שלה בצור של גיהינום. מושגים מסוימים. ראובן לא יכל להישאר שם ולאכול איתם. ולהישאר שם ולהגיד אני צם, הוא גם לא יכל לומר. לכן הוא מצא תירוץ ואמר להם, רגע, אני עכשיו מוכרים את יוסף, אז אני צריך עכשיו לשמש בבית של אבא, אני הראשון בגורל, אני אלך לשמש את האבא. זה היה תירוץ, למה הוא לא יושב לאכול איתם. ובאמת הוא לא הלך. הוא עשה סיבוב רבע שעה, חזר. תשמור על יוסף. ברבע שעה הזאת נמכר יוסף. מאוד מהר נמכר יוסף. וישבו לאכול לחם, וישאו עיניהם ויראו. הם רק ברכו המוציא, הם הבינו שצריך למכור אותו ומכרו אותו. ראובן חוזר, הכל נגמר. והוא לא ידע מה המחירה, כלום אומר הזוהר הקדוש. אי פרשה בה כתוב, וירדו יוכל יוסף עשרה ועשרה שערים לחפש אותו. אומר לו, לא, ראובן לא ידע כלום. מה הם אמרו לראובן? הוא הלך לחפש את יוסף. אמרו לו, אולי מישהו עבר שמה, והוציא אותו מהבור, ומחר אותו לעבד למצרים, לכתדע, בית עבדים. על הספק, הוא הלך לחפש אותו. אבל מתי הוא גילה את זה, את הסוד הגדול? בזה שיוסף הסגיר אותם, ואמר, אני יוסף אחיכם, אשר מחרתם אותי מצרימה. פה שמע ראובן פעם ראשונה, שהיה פה מחיר. אבל ראובן לא ידע מזה, והיה גם שבועה ואחרים, שאפילו יוסף השתתף בה, שאסור לגלות. אז העניין הזה שיוסף ראובן לא ידע, זה ככה כאילו משהו באמצע. כן? חילה רב, אומר שם, ראובן רשי מפרש, שהסירחון יתנה בראובן. כן. ראובן השם, מה, אם יוסף הלך בדרך, ולפי הפשט, הרוב תורה וכו' וכו', מה? הוא חשד בהם, יעקב חשד בהם, כן? וגם אתה רואה שבסוף האשימו את יהודה, והורידו אותו מהאחים. האחים בסוף ביניהם האשימו את עצמם. אז את מי מאשימים? תפרו תיק למי? ליהודה. ואם ראובן לא היה עושה את ההצלה הזאת, היו תופרים עליו את התיק. בסך הכל, הם התחרטו השבטים על מה שהם עשו. זה נכנס בהם יצר הרע כזה, זה לא היה פשוט מה שהם עשו. יחסית, יחסית. כתוב שם וחליכים דיבו אחד איתו. זה חידוש השם נתן לנו. דיבו קשה. תראה, הם לא התחרטו, אליבא דאמת, הם לא התחרטו אף פעם. הם עשו מבחינתם מעשה נכון, והם רצו למנוע שרובם בנבט לא יהיה, כמו שביארנו. הם לא התחרטו באמת, הם התחרטו יחסית, לזמנית, אבל כמו שנראות בפרשת ואיך היא נגיע, עוד הם לא התחרטו עד הרגע הרע. הם מבחינתם, הם דנו דין תורה ו... כמו שאומרים, חבל שלא יתיישם עד הסוף במידה מסוימת. טוב? עוד אנחנו, בוא נגמור, שכבר נשאר לנו 3 דקות. עכשיו, כאן, ואני, אנה, אני בא. כאן רבנו ארי אומר שכאן רמוס סוד גדול. אל נקמות השם, ראשי תיבות, אני. אל נקמות הופיע, ראשי תיבות, אנה. ואני, אנה. אומר רבנו ארי בכוונות בהודו, שצריך כל יום ויום לכוון, באל נקמות השם זה אני, באל נקמות הופיע זה אנה, לעורר את העניין של 10 הרוגי מלכות, שכל 10 הרוגי מלכות היה פה בגלל מכירת יוסף, ולעורר הוא אומר את הגופות שלהם, הוא לא אומר את הנשמות שלהם, לעורר את הניצוצות שבגופים שלהם, כדי שיהיה נקמה לכל אויבינו ושוננו וכשר רעתנו לעת עתה. לעורר, זה ההגנה שיש לנו לכל החיים. ההגנה הזאת של 10 הרוגי מלכות, היא כל בוקר חוזרת על עצמה. וזה נרמז במילים האלה, ואני, אנה, אני בא. ראובן הצדיק,
לכאורה, הוא לא היה במחירה. אז מה קורה עם 10 הרוגי מלכות? מה קורה? רבנו ארי אומר חידוש גדול. יש לנו בעיה במי המספר של 10 ואם בכלל יש 10. אריזל אומר על רבי אליעזר הגדול שהוא היה במקום ראובן. ולכן כמו שנידו את ראובן, למה נידו אותו? גם נידו את רבי אליעזר הגדול, שם אותי. איבד את הבכורה, כאילו זה. בקיצור, אומר רבנו ארי שרבי אליעזר הגדול צריך למות על קידוש השם. הגמרא במסכת עבודה זרה דף י' מספרת שהוא נתפס למלכות. ואמרו לו, נאמן עליך האדון, יעני האדון, העבודה זרה. נאמן עליך העבודה זרה, אמר נאמן עלי האדון. מה הוא התכוון? לקדוש ברוך הוא. והם הבינו, עבודה זרה שחררו אותו. אומרת הגמרא, כל ימיו הושחרו שיניו מהתעניות, למה הוא ענה תשובה לא ברורה, וככה הוא לא קיים את המצווה להרגע קידוש השם. אומר ראובן, להיות שהוא היה קצת בעניין של יוסף, ובסוף הציל אותו, והוא לא היה במחירה, אז לכן כנגד זה היה רבי אליעזר, שהוא התחייב מיתה, אבל כאילו הוא בסוף ניצל. ככה אומר, כנגד ראובן היה את רבי אליעזר הגדול. אז זאת אומרת שלפי זה כאילו היה 9. אין לנו דברים ברורים כל כך על כל עשרת השבטים ממש. הרי גילה לנו 10 הרוגי מלכות, הרי זה גילה לנו על חלק מהם. חלק מהם הוא כן גילה לנו ומי השמות. והוא אומר שרבי עקיבא היה כנגד יששכר. כנגד יששכר שהוא עמוד התורה, ולכן רבי עקיבא היה כנגד יששכר. יש כאלה אומרים כנגד השכינה, זה רבי שמשון מוסטרופולי, אבל הרי מפורש בעץ חיים, בהתחלה ממש, הוא אומר שרבי עקיבא כנגד יששכר. יש לנו בעיה עם הנושא הזה, זה סוגיה לא פשוטה, המושג הזה של 10 הרוגי מלכות. עוד יש לנו, ואני ענה נאמבה, אומר המדרש רבה, בחטא הזה שבלבלתי יצועי אבי. אומר, מה הקשר? מה הקשר? ואני ענה, אני בא על חטא שבלבלתי יצועי אבי. אז זה אומר, שתי פירושים יש בדבר הזה. אומר, כאן, היה כאן שאלה גדולה, יוסף עשה כאן מעשה רע, אבל כוונתו הייתה לטובה. הוא דיבר על האחים לשון הרע. הוא התכוון לטובתם. הוא התכוון ממש, הוא לא שנא אותם. הוא רצה שאבא שלהם יחנך אותם. הוא עשה מבחינתו מעשה טוב. אבל בסך הכל הוא עשה מעשה רע. בכלל הם לא עשו רע. והיה צריך לדבר איתם ולהבין שבכלל אין פה רע בכלל. אבל הוא עשה מעשה רע, אבל עם כוונות טובות. וכנגד זה, זה היה כאן, אמר ראובן, שאני לא יודע איך לדון את האדם הזה. אדם שעשה לחברו רע, אבל כוונתו הייתה לטובה. האם הולכים אחר תכלס, אחר מעשה או אחר המחשבה? אומר, אני אזרוק אותו לבור. אם הוא מגיע לו מיטה, שיוכל אותה, הנה, המחשים הרגו אותו. ואם באמת, היות שכוונתו הייתה לטובה, הכל בסדר, שינצל. והוא בא לבור, והנה יוסף בבור. מה זה אומר? שיוסף באמת אכל אותה, וזהו, הם אכלו אותו. הוא אומר, ואני, אני בא לחטא שלי. אותו דבר היה בא לראובן. ראובן בלבל יצועי אביו, מה הוא אמר? לא תהיה שפחתו של רחל יותר מאמא שלי. למה, מה קרה? התערב במקום שלא צריך להתערב. ולקח את המיטה של יעקב לאוהל של לאה, נכון? וזה החילול השם, כי השכינה הייתה מעל מרשותיו של יעקב. הוא היה לו מחשבות טובות. אבל המעשים שלו היו מעשים מגונים. אומר אחרי שיוסף נידון אחר מעשיו, אפילו שכוונתו הייתה לטובה, ואני ענה אני בעל בלבול יצועי אבי, שגם אני יש לי את אותו בעיה. אפילו שכוונתי הייתה לטובה, היות שמעשים שלי היו לא טובים, מה אני אעשה? נכון. זהו, זה פירוש שני. פירוש שני, עוד אחד יש. בהסכמה לספר נפש יונתן אייבשיץ, בהסכמות של הרבנים שם, יש שם פירוש נפלא, אומר שיוסף ראובן, כמו שמובא באריזל, מנע מיעקב להוליד את מנשה ואפרים באותו לילה שהוא הפרי, שהוא עשה את הבלבול לצועי אביו. אריכות גדולה. אז הוא מנע ממנו להביא עוד ילד. למה? הוא ראה ברוח הקודש, שהם 12 שבטיה, 12 בקר של עולם הבריאה, מה בשביל צריך עוד אחד? עוד אחד, זה סתרה אחרה. מה אתה מוסיף עוד אחד? זה לא בשבילנו. ומה, ועכשיו, אחרי שיוסף מת, מבחינת יוסף, ראובן, הילד איננו, אז נהיו 11. הוא אומר, איך אבא שלי צדק שהיה צריך להביא עוד ילד? איך אבא שלי צדק? הנה, הילד איננו.
ואני ענני בא שבלבלתי את צוי אבי, לא לקחתי בחשבון שיקרה מקרה כזה שפתאום יוסף ימות, והנה אבא שלי צדק שאת צריך להביא עוד ילד. רבי חנניה בן עקשיא אומר, זה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לא חייבת זו מנה ויצמן, זה תקוי הגדיל תורה ויעדיר. אמן. שירה תשעים ורצה, מלך המצאה תמרה, ועד מה...